בשנה וחצי האחרונות טסתי ל-8 הפקות של צילום סרטים בחול, שכללו לא פחות מ-25 המראות. מתוך הניסיון הזה בחרתי להכין כמה סרטונים שיעזרו לכם לטוס לחול עם ציוד צילום, שהוא ציוד מורכב, שביר ויקר. הסרטון הראשון עסק בנושא סוללות והנחיות המיוחדות שיש לנסיעת סוללות בטיסה. הסרטון מנסה למנוע גם מצבי סיכון מסוימים שיכולים להיווצר, וגם החרמה של הסוללות לפני עליית המטען למטוס, בין אם לבטן המטוס שאתם אפילו לא תדעו על זה, ובין אם בדרך לתא הנוסעים. לכן אני חושב שסרטון חשוב וקישור לסרטון בהערה הראשונה. בסרטון השני, הסרטון הזה, עוסק בחריגות משקל, תסרטים שונים בביקורת הציוד לפני עלייה למטוס, ובעיות מטען שונות והדרכים להתמודד עם בעיות ואתגרים אלה. שוב נתחיל מזה בסיס חשוב וקצרצר שהוזכר בסרטון הקודם, והוא בסיס למה שאנחנו מדברים גם כאן. המטען מחולק לשני סוגים, carry-on luggage ו-checked baggage. carry-on luggage הוא מה שאתם לוקחים איתכם לתא הנוסעים של המטוס, לציוד שנמצא מעל הראשים של הנוסעים. סוג שני הוא ה-checked baggage או ה-checked in baggage, הוא מה שאתם שולחים לתא המטען שבבטן המטוס. כדאי להכיר את תנאי הכרטיס, לבדוק אם זה בכלל כולל מזוודה, מזוודה אחת או שתי מזוודות, ומה המשקל המותר של כל מזוודה. לא מומלץ לשלוח ציוד שביר ו/או יקר ל-checked baggage, כלומר למטען שהולך לבטן המטוס. ואם יש לכם הרבה ציוד שביר ויקר, זה מגדיל את הסיכויים שה-carry-on luggage, כלומר, מה שעולה אתכם למטוס, יעבור את המשקל המותר, לפעמים באופן משמעותי. זה מצב לא פשוט. אשתף מהניסיון האישי שלי איך להתמודד עם מצב זה. במידה ואתם נוסעים כצוות צילום, כמו שלמזלי קורה בדרך כלל, אז הכי קל זה להפחית קצת מהמשקל בעברה לתיקים של אחרים. לכן כדאי שתעברו את הצ'ק אין לפני כולם, כדי שיוכלו לגבות אתכם בסחיבה למקרה שצריך. אפילו במקרה כזה, ובמיוחד אם אתם לבד, המשקל יכול להיות הרבה מעבר למותר. הדבר שעזר לי בכל הפעמים הוא לפתוח את המזוודה איתה אני עולה למטוס ולהראות את התכולה. פתאום זה יש איזה ככה, איזה הלם, איזה שקט לשנייה, וזו השנייה להסביר שזה ציוד מקצועי ויקר מאוד. לא להתבייש לנקוב בסכום, עד כה אצלי זה תמיד נגמר בקריאה לבחיר או בחירה מדיילי או דיילות הקרקע, שבסופו של דבר, גם אם מראים חוסר סביעות רצון משמעותי, הם בסוף מאשרים. מתוך 25 המראות בשנה וחצי, פעם אחת בלבד, בטיסה בין ליטא לאסטוניה, התעקשו לחייב אותי ב-70 יורו על החריגה במשקל הזה של הציוד, למרות שהוא מקצועי. הציוד לבסוף פוזר בין אנשי הצוות של ההפקה, אז גם החיוב הזה לא קרה. למרות הסטטיסטיקה האישית הזו, זה לא אומר שזה מובטח שזה מה שיקרה לי או לכם בפעמים הבאות בעתיד. הבחנתי באותן 25 המראות בשלושה תסריטים שצריך להיות מוכנים אליהם לגבי המטען. ביקורת נוספת ממש לפני העלייה למטוס. כמו בצ'ק אין, במקרה כזה תדאגו שהחברים שלכם לנסיעה, אם יש כאלה, לא יעלו למטוס לפניכם כדי שתוכלו להעביר אליהם ציוד. ב' תפתחו את הציוד ותראו שמדובר בציוד מקצועי ועם סוללות. אגב, בגלל שביקורת כזאת היא אפשרית, אז אם יש לכם עודף משקל גם ככה, אני ממליץ לא לקנות מוצרים בדיוטי פרי שיכבידו עוד יותר. זה יכול להרוס לכם. המשפט שאני אומר שאני פותח את המזוודה הוא, אין לי פה וויסקי, זה ציוד מקצועי. I don't have whiskey here, this is a professional equipment. כלומר, להדגיש שאני במשקל עודף בגלל סיבה מקצועית מוצדקת, לא כדי לקנות וויסקי במחיר זול. לעומת זאת, אם כן יש לכם וויסקי, אז המשפט הזה כבר פחות תופס. ביקורת שנייה נוספת שוכלים לעשות לפני העלייה למטוס, זה לגבי מספר תיקים. הבחנתי שבחברות מסוימות, כמו נגיד סקנדינביאן איירליינס, תיק קטן נוסף מוגדר מראש כמותר, ובחברות אחרות, כמו איזי ג'ט, למשל, ראיתי שמחייבים מישהו ב-60 יורו, כי היה לו תיק קטן מאוד נוסף לתיק הרגיל. בקיצור, תבדקו מה התנאים כדי שלא תופתעו. אפשרות שלישית, זה גם קורה לפני העלייה למטוס, בגלל שהמטוס עמוס, קבלת תג הפנייה של מטען היד שלכם, הקריון, שיופנה לבטן המטוס. אני מתעלם מזה ששמים לי תג ומעלה למטוס, ואם צריך אני שוב פותח את המזוודה ומסביר שוב למה זה לא יכול ללכת לבטן המטוס. בוא נדבר רגע על גם מצבים פחות נעימים, כמו תקלות מטען. כדאי להתכונן לאפשרות שהציוד שבצ'קט באגג' לא יגיע. בין אם בגלל תקלה, ובין אם בגלל טיסות קונקשן צפופות, שלפעמים חלון הזמן לא מאפשר המסת המטען ממטוס אחד לאחר, והוא מגיע מאוחר יותר.
זה קורה יותר אגב בעונות הטיסה העמוסות יותר. אני תמיד לוקח את זה בחשבון, ולכן מארגן את הציוד כך שאוכל לצלם ולהטעין סוללות גם אם הציוד יגיע באיחור. קרה לי שאחת המזוודות לא הגיעה, ולמזלי זו הייתה המזוודה האישית ולא המזוודה של החצובות. לפחות קיבלתי תיק רחצה שהייתה בו גם פצירה, כי פצירה זה בדיוק מה שהייתי צריך באותו רגע. נקודות נוספות. אל תשכחו להוציא תגים מטיסות קודמות, וכדאי לשמור את הקבלות של התיקים ששלחתם, הפתקיות הקטנות שמדבקים לכם על הכרטיס, הבורדינג טיקט, בחלק של הספח, שזה החלק שנשאר אצלכם, גם אחרי העלייה למטוס. זה יעזור לכם אם המטען לא יגיע ליעד. אם בכל זאת איבדתם את הפתקית והמטען לא הגיע, דרך הכרטיס שלכם הם בסופו של דבר יותרו, אבל אם תשמרו אותם זה יהיה יותר פשוט לכם ולפקיד שמנסה לעזור לכם. המלצה הנוספת, רצועות אבטחה. נקודת התרופה של תיקים היא הריצ'ראץ'. לא תרצו שהתיק שלכם והתכולה שלו, במיוחד אם התכולה הזאת קשורה לציוד צילום, תתפרק על איזה מסוע. לציוד הצילום אתם צריכים באופן מיידי לאחר הנחיתה. רצועות האבטחה האלה עוזרות גם בהפחתת העומס על הריצ'ראץ' בזמן השינוע, וגם שומרות שהמזוודה לא תיפתח אם חלילה הריצ'ראץ' ייהרס. בנוסף זה גם מקל על זיהוי המזוודה, גם נותן טאג זיהוי נוסף, וגם אפשר לעשות איתה תרגילי ספורט לכתוב הבטן. רק היום, $9.99 בערוץ הקניות. אם יש לכם או תסריטים או הערות או תובנות לשתף לגבי הניסיון שלכם, אתם מוזמנים מאוד לשתף בתגובות.